28 בנובמבר, ההפגנה של הערבים בלוד ליד שכונת גני אביב נכנסה ליומה הרביעי. היום רואים כאן משום מה רק כוחות מצומצמים של המשטרה. אין פה מג"ב בכלל, מה שהיה אתמול ושלשום. יש גם מי שמתעד את האירוע מטעם המגזר. אין שום נוכחות מטעם ההנהגה העירונית, ושוב מי שמשלם את המחיר זה תושבי גני אביב, 20,000 תושבים תמימים של השכונה שמתקשים לחזור לבתיהם אחרי יום עבודה. אתם רואים את העומס שקיים בעורק היחיד שמחבר את השכונה לעולם הגדול. באזור הזה אין תשתיות. העירייה והמדינה הבטיחו כביש חיבור ישיר לתל אביב עוד לפני 20 שנה והוא לא קיים. כביש חיבור למרכז העיר לוד גם לא קיים. והדרך הזאת, שדרות מיכה רייסר, היא העורק היחיד שקיים, שדרכו ניתן לצאת מהשכונה ולהיכנס אליה. כמובן שהמפגינים מנצלים את העובדה הזאת, יוצרים כאן עומס, דבר שמאוד מקשה על התושבים שכאמור משלמים את המחיר של האירועים. בעקבות הפרסומים שלי אודות ההפגנות הייתה לי התכתבות עם נציגי המגזר הערבי וביקשתי להימנע מהפגנות במקום הזה על מנת לא לפגוע בשכנים התמימים שלא קשורים להריסת הבניין שנעשה על ידי עיריית לוד והמשטרה. אמרתי שאם יש טענות כלפי עיריית לוד או המשטרה המקומית, אז שיקיימו את ההפגנה בכיכר קומנדו מול בניין העירייה, מול לשכת ראש העיר או ליד תחנת המשטרה, ולא ליד שכונת גני אביב של 20,000 תושבים תמימים, ולא יפגעו בשגרה היומיומית של השכונה שלמה. אבל השכנים הערבים לא מסכימים והם מתעקשים לקיים את האירועים והפרות סדר דווקא במקום הרגיש הזה. התושבים הערבים מתעקשים לפגוע באוכלוסיית גני אביב שבה תלויים למעשה כל העסקים שלהם באזור. שאלתי אותם מה יקרה אם מחר תושבי גני אביב יפסיקו לקנות מהם ויפסיקו להשתמש בשירותים שלהם. שאלתי גם את השכנים הערבים איך ההפגנות והפרות הסדר האלה מסתדרות עם הצטרפות חברי העשייה הערבית אל-נידה אל-ערבי לקואליציה במועצת העיר, ואיך זה מסתדר עם אותו הסכם קואליציוני שהעשייה אל-נידה אל-ערבי חתמה רק לפני שבוע ימים עם סיעת הליכוד המיוצגת על ידי ראש העיר לוד יאיר רביבו, שבאותו הסכם התחייבה הסיעה אל-נידה אל-ערבי שמייצגת את המגזר הערבי של העיר לוד לקווי היסוד של ההנהלה הנוכחית של העיר לוד בראשות רביבו, שחלק מקווי היסוד האלה הוא טיפול בנחישות בתופעה של בנייה לא חוקית. אז איך מסתדרים האירועים האלה, ההפגנות, עם אותו הסכם שחתמו נציגי הציבור הערבי, 6 חברי מועצה מתוך 19 חברי המועצה, 19 חברי מועצה יש במועצת העירונית של העיר לוד. ואם נציגי המגזר הערבי רואים בעיה בהתנהלות של הקואליציה וההנהגה העירונית כלפיהם, אז מדוע הם לא עוזבים את הקואליציה וממשיכים לשבת בה? ומדוע הקואליציה, סיעת ליכוד,
לא מבטלת את ההסכם הקואליציוני שחתמה עם הסיעה אל-נידה אל-ערבי, למרות כל הפרות הסדר שאנחנו חווים כאן מזה היום הרביעי. ממשיכים כאן לייאש את התושבים של שכונת גני אביב, פוגעים בשגרה של התושבים ולא רואים סוף לדברים האלה. מה צריכים לעשות תושבי גני אביב כדי לסיים את הביזיון הזה ואת הפגיעה בזכויותיהם? כנראה לעשות הפגנה נגדית, ויש סיכוי גדול שזה מה שיקרה. התושבים של שכונת גני אביב מרגישים בין פטיש לסדן ונמאס להם מהמצב הקיים.